ל-25. בוקר טוב לניר ינובסקי. בוקר טוב. פעיל חברתי בשכונת קריית יובל. השמעתי עוד איזשהו תואר רשמי יותר שלך? נראה לי שהפעילות החברתית זה גולת הכותרת. אני מסכים איתך, ובעיקר אחרי מה שאתם מגדירים במידה רבה של צדק, אני חושב, ניצחון במאבק מאוד עיקש, מאוד נמרץ, נראה גם מושכל בדיעבד. אנחנו גם שוחחנו איתך תוך כדי, מאבק שלכם, מאבק שכונתי, באמת חריג בנמרצות שלו ובהיקף שלו מול רשת שופרסל, מול סניף של שופרסל שלי בקריית יובל. נכון, אני רק רוצה לתקן את הפתיח, אני אומנם חלק במאבק, אבל מובילים אותו שורה של פעילים חברתיים והמנהל הקהילתי יובלים, ובאמת קשת מאוד רחבה של אנשים. אני מאוד שמח לקחת חלק, אבל אני לא המוביל של המאבק. ואני חושב מה שנקרא ממובילי המאבק. בשמחה. אוקיי, אז בוא ספר לנו מה היה. אנחנו דיברנו לך לפני חודשיים, משהו כזה פלוס מינוס. כמה זמן נאבקתם? מה עשיתם ומה התוצאות? נכון, אז המאבק עצמו הוא כבר בין יותר מ2.5, אבל הסאגה הנוכחית התחילה לפני 9 חודשים, שאנחנו בעצם הגענו לשופרסל עם דרישות מאוד מאוד ספציפיות, בדקנו פערי מחירים וגילינו שיש פערים של עשרות אחוזים, אפילו מאות אחוזים בחלק מהמוצרים, בין המחירים בסניפי שופרסל דיל בירושלים, שהם ממש סמוכים לקריית יובל, 2-3 קילומטר, לבין המחירים אצלנו בשכונה. דרשנו השוואה, דרשנו במקור שהסניף שלנו יהפוך להיות בעצמו שופרסל דיל, ודרשנו שיהיה הסכמה על פערים מוגדרים וקטנים מאוד בין המחירים אצלנו לבין המחירים בסניפי שופרסל דיל. בהתחלה צחקו עלינו, בעצם אמרו, אנחנו קובעים את המחירים, אתם יכולים לבוא לסניף, או אם אתם רוצים, אתם יכולים להישאר בבית. ואנחנו פשוט התייצבנו שבוע אחר שבוע למשמרות מחאה עם עצומות. מול דלת הסניף. מול הסניף, לפעמים גם בתוך הסניף, באינטרנט, בפנייה לכל הממונים, לממונה על ההגבלים העסקיים, שיורידו את מניית שופרסל מתיק ההשקעות. כל דבר שאנחנו יכולים לעשות כדי להבהיר בעצם שאנחנו לא הולכים לשתוק על העניין הזה, ואנחנו לא הולכים לעצור עד שהמחירים... עכשיו שופרסל אמרו לנו, תראו, עם כל הכבוד, אם אנחנו נעשה שינוי בקריית יובל, יהיה דומינו, אנחנו נצטרך לעשות את השינויים האלה במקומות אחרים. ובסופו של דבר... איום ברור מיידי. בסופו של דבר באמת היה דומינו. זאת אומרת, בסופו של דבר כשאנחנו מסתכלים על השינויים, אז חלק גדול מההישגים הם בסניף קריית יובל ספציפי, אבל חלק גדול מההישגים לא הייתה להם ברירה, והם הכילו אותם על כל סניפי שופרסל שלי בירושלים. זה באמת גאווה לראות שמאבק שכונתי ממוקד מצליח בסופו של דבר להוריד מחירים גם בירוחם וגם בשלומי. זהו, באמת, התגובה של הרשת מאשרת את מה שאתה אומר, הם כותבים לנו, שופרסל יצא במבצע הורדת מחירים קבוע, באופן רחב ועמוק, בכל סניפי הרשת ובאונליין. דוגמה לכך הינו הסקר שערכו תושבי קריית יובל, שמבטא את הורדת המחירים. אתה בסך הכל עשית הסקר שגילה שהם ממילא התכוונו הרי להוריד מחירים. כן, אז אין פה עניין של קרדיט מול שופרסל. הצרכנים נשארים על המשמר, כי המחירים, דברים כאלה יכולים להשתנות, והתפקיד שלנו זה להישאר ולשנות את זה, אבל הסיבה שאנחנו התמקדנו ברשת הזאת, זה של הרשת הגדולה ביותר, ושבעקבותיה אנחנו כבר רואים הורדות מחירים ברשתות אחרות. אפילו בשכונה, אנשים אומרים... תן לי קצת דוגמאות במספרים, על מה מדובר? במבה למשל שעלה אצלנו 5.20, היום הוא 3.90, יין שעלה 39.90, היום 21.90, מלפפונים ירדו מ-9.90 ל-5.90. יש איזשהו סיכום של סל צריכה בסך הכל על מה מדובר, על איזה חיסון? כן, אז אנחנו עשינו סל של 30 המוצרים שבעצם מהווים ביחד סל של משפחה ממוצעת. פעם הוא עלה 337.60, היום הוא עולה 287.70. היות ויש משפחות שכל שבוע עושות את הקניות שלהם בסניף הזה, אז זה 50 שקל בשבוע וזה יוצא 2,500 שקל בשנה. זה המון כסף, וזה בעיקר עבור משפחות שאין להם אלטרנטיבה, שאין להם אוטו, או שהם לא יכולים להגיע לסניפים הזולים באמת או לשוק, ועבורם הכסף הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. למה, בוא, יש לנו ככה עוד 10 שניות. אני רוצה שתשאר אחרי החצי, כי שנוסיף עוד כמה היבטים או הישגים שהנבתם מהמאבק שלכם. תאזין איתי למבזק החצי, מלאכי חזקיה בירושלים, 8:30, שלום. תודה. אנחנו חוזרים לניר ינובסקי ממובילי המחאה החברתית או מחאת הצרכנים בשכונת קריית יובל בירושלים נגד סניף שופרסל המקומי. ניר, חוץ מההישג המשמעותי מאוד שתיארת אותו, אני חושב שזה כמה זה 15% הורדה בסל הצריכה המשפחתי, נכון? נכון. בסך הכל. מה עוד עשה המהלך שלכם? יש עוד אפקטים, עוד תוצרים מתוכננים או שלא? בוודאי. אז קודם כל במהלך התקופה הזאת וגם עכשיו אנחנו עובדים על אלטרנטיבות ארוכות טווח לשופרסל
בקריית יובל. זה אומר שאנחנו ניסדנו איזשהו כרטיס תושב שנותן לאנשים הנחות בכל בתי העסק בשכונה. זה אומר שאנחנו עובדים על הקמה של 2 קואופרטיבים, בעצם יוזמות שצמחו מתוך תושבים שאמרו, למשל, בר, קפה, אנחנו רוצים שיצמח בשכונה, אבל אנחנו רוצים להיות הבעלים שלו, אנחנו רוצים להפעיל אותו, שהולך להשפיע באופן ישיר על המחירים בשכונה. היינו גם מעורבים בכל הנושא של קידום החקיקה בעניין, החוק לקידום התחרות בענף המזון, זאת אומרת, לחשוב על הדברים גם בצורה אסטרטגית, איך לדאוג שמצב כזה, שסניף מקומי, שהוא מונופול מקומי, לא מעלה מחירים ולא עושק את התושבים, גם ברמה האסטרטגית וגם ברמה הארצית. וכמובן שיחד עם ההבנות האלה עם שופרסל, הגענו גם להבנות עם מחלקת הרווחה שלנו, לגבי תקציב לסיוע נזקקים. מחלקת הרווחה איפה? מחלקת הרווחה של מינהל קהילתי יובלים. בסופו של דבר, יש גם תקציב ייעודי לסיוע לרווחה, וגם התקציב הזה החלטנו שהוא צריך לגדול ולהפוך את יותר יציב, כדי שמשפחות שבאמת אין להם יוכלו גם לקראת החגים לקבל תווי שי והנחה וכו'. זה מאוד מאוד מרשים, תמסור את זה לכל הפעילים איתכם, מקווה ש... רק ההתחלה, היום אנחנו נפגשים כדי להתחיל להוריד את מחירי הגז בשכונה. זה היה הצבא. רעיון הוא תמיד כל פעם לחשוב צעד אחד קדימה. תעדכן אותנו, ניר, אנחנו נלווה גם את המאבק. תודה ותודה גם לכם על התמיכה ועל גיבוי ועל הרוח הגבית, זה מאוד מאוד עוזר. ניר ינובסקי, דגן פעיל חברתי בשכונת קריית יובל, ממובילי המאבק הצרכני שם נגד סניף שופרסל. תודה.